האווירה, אני חושב, של הקמפיין, של ברוך השם, כל תחושת הערבות ההדדית הזאת. ואני חושב שהדברים שאני נלמד היום, זה קצת המשך למה שלמדנו בשבת בבוקר בשיעור, ככה קצת על הערבות והחיבור. וזה מאוד מאוד חזק בעצם בפרשה שלנו, בעצם יעקב מברך את הבנים שלו. בצד אחד רואים את הפסוק כתוב, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם אחרית הימים. יקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו לישראל אביכם. יש פה איזה קיבוץ, יאספות, ככה משהו של חיבור. מצד אחד כזה מקודם שכולם היו סביב מיטתו, וכל החיבור הזה ביחד מצד אחד. מצד שני, יש בסוף איש כברכתו ברך אותם. כלומר, בסוף יש לו 12 שבטים נפרדים. ויש הדגשה, כל הזמן חז"ל מדגישים את... התורה מדגישה כל הזמן את 12 השבטים, וכל אחד יש לו איש כברכתו ותכונתו. ואחרי זה רואים את זה, אמרנו, גם ביציאה, בהליכה, במדבר, בדגלים, שאין ערבוב, כמו זה, לא יודעת, טוב, זה היה על זה עם אחד, אז הכל, כאילו, בשונות מזה, נגיד, רואים את זה למשל בקטורי, שבקטורי מצד אחד צריך להביא 11 סמנים, 51 סמנים, מצד שני, קודשים אותם וכל הזמן, הופכים אותם למשהו אחד, בקטורי. ופה זה הפוך, פה אנחנו אומרים, דווקא הקיבוץ, הוא היה דווקא באמת משמירת השונות שיש בין השבטים השונים. אפשר לזה בעוד דוגמה לך, אברהם מסביר, היה לו זכון שבוע שבוע בדיוק, הוא מסביר שם באיש לשבטו, שלפני שבת המלוכה, ששם באמת כאילו יש משהו שהוא בעצם מלכות אחת שמחברת את כולם, צריך לבוא השבטים, שבשבטים כל בשופטים, סליחה, בשופטים, כמעט כל שבט יש לו מעמיד שופט, והמדת השופט מאותו שבט, היא מאפשרת לשופט, לשבט, לעבר את התכונה הייחודית שלו. כל שופט, הוא מראה שם איך כל עובר שופט שופט, אז מראה בעצם כל שופט איזה תכונה ייחודית של השבט הוא מגיש. הוא אומר, לפני שמביאים את המלך שבא ומחבר את כולם, חייבים קודם כל להבליט את הייחודיות של כל אחד ואחד. וזה אני אומר, זה משהו מיוחד מאוד בחיבור הזה של עם ישראל. צריך אנחנו אומרים, זה עם ישראל, זה נשמה אחת, זה כלל ישראל, כל החיבור הוא חיבור אחד, כלומר זה הכל בא משורש אחד, אבל מצד שהוא מתפרט לגוונים שונים, וחשוב מאוד לשמור על הגוונים השונים. אז נעשה עוד זה ככה מכמה הכיוונים, ואחרי זה גם הפעם נחבר את זה לעניין השמיטה. שמה לא כמו צבע וציור. צבע וציור. כל שבט הוא צבע מפייה, ויש את הציור. ציור אחד, נכון. ואם לא שומרים על הגוונים, אז מעבדים את הציור. אז אומר שפת אמת, על הביטויים פה, יש פה אספו והגידה, ויש יקבצו ושימו. עכשיו זה כאילו, יש פה שני דברים, כלומר, לכל האספו והקבצו לנו זה נראה אותו דבר. לאסוף, לקבץ, זה אותו דבר, אתה בא לחבר את הכל לקבוצה אחת. אבל באספו כתוב, יקבצו והגידה לכם. כן, יעקב אומר להם, תעשו ואני אגיד לכם. זאת אומרת, ביקבצו, אתם תשמעו. יש פה כאילו איזה מין הבחנה בעניין של הפסוק. אז אומר ככה, יספו ואגידה יקבצו ושימו, שיש שני מיני אספות. אחד לעורר כוח השפעה, והוא מבחינת יוסף הצדיק, וכנראה שזה נתקיים בהם, לכן היה מוכן לגלות להם, ויקבצו ושימו, הוא מבחינת ימין הצדיק, כוח הקיבוץ, להיות מוכנים לקבל, אבל זו לא הייתה מתוקנת עדיין. זה מעניין, כי על היספו ואגידה כתוב, אשר ייקח לכם אחרית הימים. אני יכול כתוב שהוא רוצה לגלות את הקץ, וזה לא יכול. לא יציאה, אתה הופך את זה, הוא אומר, ויקבצו והגידה, אז זה, אומר, זה לקבל כוח ההשפעה, שהוא בא יעקב להשפיע עליהם, אם אני מבין נכון, הכוונה שהוא מעורר אצלם כוח של השפעה שלהם, הוא אומר, וזה בולט אצל יוסף, אז זה התקיים, ולכן עכשיו הוא כבר מעניק להם את זה, והוא מגלה להם, וזה מה שבעצם השקיע וכתוב ברך אותם, אבל ביקבצו ושימעו, הוא אומר שהוא בחינת בנימין הצדיק, כוח הקיבוץ להיות מוכנים לקבל, אני מכון, זה קבלה פנימית שלהם, שאמורה כנראה אחרי זה לצאת למהלך גבוה יותר, הוא אומר שזה בחינתו של בנימין. בנימין, אני חושב שזה קשור אולי, האבן שלו כתוב שהיא אבן ישפה, יש פנימית ממורים ככה בכמה מקומות, שזה משהו של הדיבור, השתיקה, הכל הכוח מסוים, מיוחד של קבלה. זאת אומרת, הכוח הזה הוא כוח עתידי יותר, מבחינה זו לא הייתה מתוקנת עדיין. לכן נסתה ממנו כי היה התחלת הגלות. כלומר, הכוח שבימין, בימין הוא זה שנולד בארץ ישראל, נכון? הוא לא נולד בגלות, הוא שייך לכוח הגאולה. אז הוא שייך למציאות
עתידית עוד יותר, ולכן הוא אומר, זה נסתם, כי עכשיו הם מבחינים גלות, אז גלות זה לא שייך לבנימין, אז לכן, הרגע זה נסתם מהם, נסתם ממנו והוא לא יכל לגלות, בעיקר הגלות, הוא שאינו יכול להתאסף ליבוד בני ישראל כאחד, ועל זה מבקשים לקבץ את אחינו. תמיד אני חושב שאנחנו תופסים את הגלות בעניין הזה של היציאה מהארץ. זאת אומרת, הגלות בעצם מאבדים את הנקודה הזאת של ארץ ישראל. אבל הוא אומר לו, בגלות יש נקודה נוספת בלי לאבד את הקיבוץ של עם ישראל. כלומר, הגלות, הנקודה השנייה של החוץ מהטריטוריה, זה הפיזור. אב ישראל מאבד את האחדות שלו, הוא לא הולך כמקשה אחת, הוא מתפזר. וכשהוא מתפזר, אז בעצם כל כוח האחדות שלו בעצם מתבטל, ואכן הוא אומר, התפילה שלנו היא לא השיבנו לארצנו, אלא התפילה היא קבץ נדחנו, כלומר, התפילה היא על הקיבוץ, שנחזור חזרה, לא, כבר נחזור לארץ, וגם נחזור חזרה לביחד הזה. יש הבדל בין אספה לקיבוץ. אספה זה לקחת הרבה אנשים ביחד, וכל אחד הוא בנפרד, אבל הם עכשיו ביחד, הם בנפרד, לקיבוץ זה כולם אחד. כולם מתקבצים למשהו אחד. כולם אחד. ואז אני מסכים, אני אעשה עכשיו, אבל אם נחבר את זה למה שבשפת אמת, זאת אומרת, יכול להיות שאספו והגיד, אז כל אחד נשאר במקום שלו, ולכן, אנחנו אומרים פה, למורים את כוח ההשפעה המיוחד שלו, אבל אולי להפוך את כל מקליל קבלה אחד, לא יודע, אני שואל, אולי שם זה כבר קיבוץ, שהוא יוצר כלי אחד, זה עוד, זה לא מתאים לגלות, בגלות יש את הפיזור, לא את החיבור, אולי. זאת אומרת, ודווקא האספה, יש אפשרות לייצר איזשהו שיתופי פעולה גם בגלות, אפשר לייצר משהו שהוא, אבל עדיין לא כלי אחד של... יכול להיות, אפשר להגיד עוד משהו, שאתה גומר תהליך, אז אתה יכול להסתכל, יש לך פרספקטיבה, שאתה בתוכו, קשה לך. אז מה שהוא אומר זה שכאשר אנחנו דיברנו על האספה, זאת אומרת, שפיזית אנחנו ביחד, אבל כל אחד יש לו את החלק שלו, אז הם כבר סיימו את זה, הם פה, הם במצרים כולם ביחד. אסופים. אז עכשיו אנחנו יכולים לדבר על המשמעויות של זה, הכי טעמים. אבל כשאנחנו מדברים על קיבוץ, כאילו להיות אחד, שנגיע, נגמור את זה, אז נוכל לדבר על ההשלכה של זה. נכון. אני חושב שאני באמת לדומה לי, אז א', ההדגשה שלו שבאמת בגלות יש גם את העניין של הפיזור, וגם אולי, נקודה מסוימת שאולי, מה אני אומר שמעתם עכשיו, שבעצם כדי לייצר את הקיבוץ, חייבים קודם לעשות איזשהו פיזור. מה שמעתי קודם על השופטים, כלומר חייבים לעשות קודם, כי אתה ישר מייצר את המיקס הזה, את האחד הזה, חייב לעשות אולי גם אצל איש ואישה. הפעם, כן, לא טוב להיות האדם לבדו, יש מסוימת שהלבדו זה החיבור הזה. שהוא, אם הזכר מקווה זה אחד פיזית מההתחלה, אז יש משהו שהוא יש באיזה חיסרון, ודווקא ההפרדה הזאת, שכל אחד כאילו מתהווה וצומח לעצמו, ואחרי זה מתחברים, ואז הוא נעשה לו העזר כנגדו, שם יוצר חיבור אחד שהוא יותר גדול מהחיבור הקודם, שהוא כאילו יכולה היינו חיבורים. זה דווקא זה שאדם... אם זה צורכים כאחד, אז זה אין בעיות, שאין הם דילים על כלום. אבל עוד באשתו. אבל זה יקרח. שזה בא מתוך... 360 מעלות. כן. זה לא 180 מעלות. אבל זה יוצא משהו. כאילו. בדיוק. אבל אז זה יוצא את השלמה שהיא מפרה, היא הרבה יותר גדולה. זה אחד המעניינים שגם באיש ואישה, כאילו, אתה אומר לך כאילו... אנחנו לקחת את האנשים הכי דומים. אז זה... עצם זה שכבר זה איש ואישה, זה כבר עושה איזו שונות מסוימת. וזה שכל אחד צמח במקום אחר, ובצורה אחרת, וזה שונות יותר גדולה. ובסוף אנחנו יודעים שהרבה פעמים דווקא הניגודיות הזאת היא יוצאת את ההשלמה. אז אותו דבר גם פה, כדי ליצור את הקיבוץ של עם ישראל, שאולי שדווקא של בנימין, שהוא גם ככה, אפשר לקרוא, הסוף השבט האחרון, שהוא בעצם נהיה, הוא מחבר בסוף את כל 12 השבטים, אבל זה המציאות אחרי זה, אחרי המציאות הזאת שאנחנו נעבור עכשיו. שבעצם פה עכשיו זה היציאה לגלות. אז זה, אומר מצרים, ואז הוא מוסיף, לכן בשבת קודש, שמתאחדים, כן, בשבת, זאת אומרת, יש איזו התאחדות של כולם ביחד, יש התעוררות הגאולה. כן, יש בשבת, זאת אומרת, יש איזשהו חיבור מיוחד, שהוא גם מעורר גאולה. והכי יעקב בית מצרים, הוא שהקדים הקדוש ברוך הוא רפואה למכה. ראה יעקב אבינו עליו השלום, התועלת שיהיה בגאולת מצרים. כמו שכתוב, אחרי כן יצאו ברכוש גדול.
שם נעשו לגוי גדול, כמו שימשו לו חזל כעובד, כעובר, הנולד עיין שם, על הפסוק מקור הברזל, וזהו סוד של הקץ, רצה להראות למורה. זה עוד נקודה מעניינת שכאילו, אז קודם כל אומר גם שבת, יש באיזה בחינה של, של איזה חיבור, של התאחדות, אני חושב שבמשך הוא מביא את העניין הזה, מה שאנחנו אומרים בכגוונה, שבשבת זה רזה דאחד, שזה סוד של התאחדות מיוחדת בשבת, ואני חושב שאחרי זה הורדתי את המשך, בהמשך הוא מדבר הרבה על העניין של שבת, יש שתי מהמעשה שזה יוסף ודוד, או יוסף ויהודה, הוא אומר שהוא אומר דווקא, מה אתם הייתם אומרים? מי שבת מי ששת ימי המעשה? הוא אומר הפוך, מעניין, הוא אומר שדווקא יהודה זה שבת, יהודה זה ימי המעשה, ודווקא יוסף זה בחינת שבת, אחרי זה אומרים מקום אחר ששניהם זה בחינת שבת, אבל, אבל הזכור זה יוסף, והשבור זה שזה יהודה. זה היכולת למצוא את הקדושה בתוך העולם הפורט. אני ככה אני מבין, שהעבודה של יהודה היא עבודה למצוא את הקדושה כל הזמן, ואצל יוסף כאילו זה בא לו מ... הוא עסוק בזה, והקדוש ברוך הוא מעניק לו את זה ככה, איזה מין מתנה כזאת. יש איזו בחינה בשבת, מן עולם הבא, יש בה ככה אדם כל השבוע שקוע בתוך הצרות, בתוך העיסוקים, בתוך המרות בתוך העשייה, שבת פתאום הוא מתנתק לאיזה עולם, אז גם הפירוד הזה שיש כל השבת, כולם בתחרות, אפילו מניינים, אני לא יודע, פשוט שבת יכול לצאת מניין גדול כזה, כולם ביחד, יש איזה, במשפחה בבית כל פעם, שבת זה סעודה, כבר כולם באים ביחד, כמו יש הרבה דברים בשבת, שזה כוח של רזה אחד כזה, רזה ש... שיכול לאחד בשבת המובן, זה קשור לבנו הבא, זה קשור. אבל תמיד שהוא גם פה, אז שבת היא באה, כשיש תמיד תעשה אחר, ואז הוא אומר מה שהייתי שבוצ. תמיד זה בא מתוך ימי המעשה. ואז הוא עושה לעניין, אם יש, כשיעקב רצה כאילו לגלות את הקץ, אחרת שהיא לגלות להם כאילו, שבעצם הכל יותר, כל הגלות הזאת נמצא בשביל לצאת בחוש גדול. וזה להסתתם ממנו, אני לא יודע, אני חושב שכאילו, למה זה להסתתם ממנו, כאילו מה רב בזה שם, כשידעו שזה... אבל יכול להיות שיש איזו בחינה שכשאתה נמצא, כמו שאמרת קודם, כשאתה נמצא בתוך האירוע, אתה לא יכול לחשוב כאילו על המסקנות. כי אתה מאבד את האירוע עצמו, אתה חייב לחיות את האירוע עצמו כדי לקנות את הרכוש הגדול. כי אם אדם עובר את הגלות, אבל הוא חי את הגאולה, אז יש איזו בחינה שהוא... אז את מה שהוא צריך לעשות, את התיקון שהוא צריך לקבל שם, הוא לא עושה אותו בכלל. ברור שכולנו, כל החיים, תודעת גאולה. אבל אם אני יכול משהו... זה אומר קצת כמו שכתוב על האור הגנוז, כן, האור הגנוז זה היה לראות, מתחת עליו מהצופה, אז אדם רואה את כל התהליכים כולם, אז אין תהליכים. כשאדם חי את התהליך, הוא מהווה את התהליך, אז כולנו יש לנו את הידיעה שבדי, שיש מנהיג הבדירה, והכל לטובה, אבל כל הדברים יש לנו את הידיעה הזאת, השכלית, אבל בסוף, בהתמודדות היומיומית, אדם מתמודד. וההתמודדות היא זאת שקונה לו את כל הדברים שהתהליכים קורים. תכנים לי את זה, ולכן כאילו, לכן נסתם לנו שלא יוכל להיות את הקץ. כשהם יהיו בגלות, הם יגישו גלות, הם גם לא יגישו רק את הגאולה. אז נגיד קצת, אנחנו אומרים בפסוק, וזאת אשר דיבר להם אביהם, אז כתוב, איש אשר כברכתו ברך אותם. או ברך אותם. מה? לא, כזה כבר... בגלל שכלו משהו קצת שזה בכלל, שהיה ברכה אחרת שלא מופיע פה. ויש בו, יש כתוב ברך אותם, וזה, ואחרי יש בו אשר דיבר להם, כלומר, ופה זה דיבור אחר, שהוא לא קשור לברכה, כי באמת בהתחלה אין בכלל ברכות. אבל הסדר הזה מסביר את זה אחר. זאת אומרת, כאילו, כי איש כברכתו ברך אותם, זה אומר שבאמת כל, הוא מסתכל ושם, ואומר, השבט הזה, זה התפקיד שלו, זה הברכה שלו. הוא באמת עושה את ההבחנה, את ההפרדה. כלומר, הוא לא אומר, טוב, עכשיו ברכה אחת לכולם. אלא הוא אומר, כל שבט הוא מאבחן אותו ונותן אותה, כן, את הברכה, כי הוא נותן אותה משימת חיים שלו. וזה המשימה שלך, זה הייעוד שלך. ואז יכולה לנו שוב, יש פה איזו הפרדה. אז הוא אומר, אז הוא אומר, זאת אומרת, כי צורתו של יעקב חקוקה בכיסא הכבוד. תחת כיסא הכבוד, שהוא האדם שברא השם יתברך בעולם. בצורתו למטה כצורתו למעלה, שנמשך אחר השורש. היה הכולל של כלל ישראל, לכך קרא שמו ישראל. נגיד מה שאני מבין פה, אם יש הבנות נוספות או אחרות, אז נשמח גם לשמוע. אבל בעצם אחרי שמה שהוא אומר, הוא אומר, אם אנחנו אומרים, האדם הראשון, בעצם כל האנושות היא מהאדם הראשון. כלומר, באדם הראשון בעצם גם נוזע כל האנושות. יעקב כתוב, נזכנו את זה שלא שבר.
סבא של יוסף הוא זיו פניו של יעקב, יעקב זיו פניו של כל ישראל, כל הבני ישראל, בנים של יעקב, בניגוד לאברהם יצחק שאין מיתתו שלמה. אז כל הכל, יעקב כאילו יש בו את הכל, אז אני מבין כמו שאומר, כאילו שלימות יעקב שצריך לפתח את כיסא הכבוד, היא בעצם השורש הרוחני של עם ישראל, אולי... ככנסת ישראל, איזה שורש רוחני, אז אצל יעקב זה מחובר, כי יעקב הוא השורש, אז הוא, אבל למה? כי הוא המשך אחרי השורש לגמרי, וזה היה כולל כל ישראל, של כל ישראל, אחד נקרא שמו, אבל אז הוא אומר, וזה למה, אז איש השקל בלבו שלו למעלה, וידע כתוב, יכול לברך אותם, כי עיקר הברכה, משוח מן השורש של הצורה שלמטה, נתן לכל אחד מקומו, וראה להם מקום אחריזתם פה. אני גדול שדיבר להם אביהם, שהמשיך אותם אחריו, כן, דיבר משום, שהוא השורש שלהם בשם כל בני ישראל כנעל, כי דיבור הוא הנהגה, כמו ידביר עמים. אני חושב ששמע שהוא עושה כאילו יעקב, כאילו מחבר כל שבט לשורש שלו. ובעצם בא ואומר, איך הוא מבין שכאילו יש איזו מציאות רוחנית, שהיא קדמה למציאות הפיזית של עם ישראל, ואני מדבר שאתה כנסת ישראל. אז בתוך כן, מה ש... תן לי גם שם, כשנשמע אחד, כן, זה אור אחד בערת הגופים מחולקים, נשמע אחד בגופים מחולקים, אור אחד כזה שמתפרט לפרטים, אז יש איזו נשמה כללית כזאת שמתפרטת. אז השורש הזה, הנשמה הזאת היא השורשית, היא עצמה מתפרטת לכל שבת יש את השורש המיוחד שלו. אז זה נזכר לנו כל כך הרבה, שהריק עוצר שלו על העניין של נוסח התפילה, זה כתוב שצריך שיהיו בתכנסת 12 חלונות. כתוב בזור שזה כנגד חלונות שיש ברקיע. אז הוא מסביר שמה העניין של מה צריך שנעשה חלון ברקיע, אז כתוב שכן שבת התפילה שהייתה נכנס מחלון אחר. זה לא המשמעות של זה, אומר המשמעות של זה שבעצם כל שבת תהיה לו תפילה קצת אחרת. לכן הוא אומר שכל נוסח יש לו, הוא שייך לזה שבת אחר. כי, אבל שוב, כי פה אתה כאילו ברקיע אתה מתחבר לשורשים, התפילה חוזרת לשורש שלה. אז היא חוזרת, אז כל שלט היא חוזרת לשורש המדויק שלו. אבל יש גם מציאות הרוחנית, יש איזה שורש שהוא קצת שונה בין שבט לשבט. אני לא צריך לתת לו הלך כולו. אז בסיבות. אבל אם אני זוכר נכון שלמדנו פרשת הירש, היה, הוא לקח מברכה להברכה, בהברך, זה כמו שלוקחים מנה, מכניסים לאדמה ויוצא עץ חדש. עכשיו, שרואים את העץ החדש, לא תמיד נראה שהוא בא מהישן. ובעצם מה שיעקב עושה פה, הוא מחבר את החדש לישן. עבור אותו לשורש, נכון? לשורש. שורש מבחינה מסוימת שבעצם גם בעבורך, מה אתה עושה? אתה כאילו יצר שורשים חדשים, אבל בעצם השורשים החדשים זה... הוא רואה יותר בחוש שהעץ החדש הוא ממש חלק מהישן. מה שאתה כאילו... בשורש רגיל אתה לא רואה את זה, כי הוא בין עוד פה, הוא גם יש שורשים באמצע, אבל... הברכה יוצרת ממש קיבור בין השורש ל... אני אומר, יש לך שורש שעוד... אז אני חושב שזה שורש, ודאי יש פה המשך. יש בה איזו משיכה, הברכה יש בה איזו משיכה, זאת אומרת, יעקב אבינו שהוא האיש שיושבת לשורש, וזה איש כאילו הדבר, אבל הוא מברך כל, הוא חלק לכל אחד את מקומו. וזה כל הזמן משמעותי, ואני אמרתי יותר בנקודת, כאילו, העניין של זה בין אחדות ולא אחידות, אבל בעומק, אני אומר, העמוק המשמעותי של הדברים, זה בא להגיד שבאמת יש תפקיד לכל אחד, אני אומר, דווקא בדור היום שכאילו כל הזמן דברים על שוויון, כאילו, זה בדיוק הפוך, השוויון בא... זה מגמה כאילו הפוכה שהיא ממש נוגדת לכל המהלך הזה. כי לא שייך שוויון. שוויון זה כאילו אתה אומר כל המהלך, הוא קיבל, זה מין הורדתי עליהם כזה, וכל אחד נסה לתפוס את המקום הכלי של הכל, אני צריך לתת כאילו מקום שווה לכולם. אבל כשאתה מדבר על עולם של תפקידים, אז המילה שוויון היא לא שייכת בכלל. כי אין פה מה להשוות, אין מה להשוות בין אבא לאמא, זה לא קשור לשוויון, כי זה לא קשור, מה, זה אבא יהיה בהיראות? זה לא שוויון, זה קשור לתפקידים, אז ככה, יש לו את התפקיד שלו. אז כמו שזה בבית, זה ככה בעם, ככה בכל דבר. עכשיו, כשדמיד שיש חלוקת תפקידים, אז אף אחד לא אומר, רגע, אז למה אני בא? עכשיו, אז נכון שיש בגמרא שאומרת שכן, איש העולם בלא בורסיק, איש העולם בלא בשר, ואולו מישהו בורסיק. אז אתה אומר, כן, יש תפקידים לפעמים שהם, שאף אחד לא רוצה אותם. אבל
לא, לא, אני חושב שלא על זה מדובר פה. פה מדובר דווקא על חלוקת תפקידים דווקא היהודית, כאילו שכולם, אני יכול לא כל מי שבט לוי, ולא כולם עם כהנים. אפילו פה יש בסוף איזושהי היררכיה מסוימת, אז תהיה אבל מבחינת ממלכת כהנים לכל עם ישראל, אבל בסוף בתוך עם ישראל, כן, יש כהן ויש לוי ויש ישראל, ויש בכור, יש בן רגיל, אבל כשאנחנו מבינים שכל החלוקה הזאת היא רק חלוקה של חלוקה תפקודית, היא לא חלוקה של היררכיה. אחרי שאתה אומר, עם ישראל לא סגולה, אפילו בין העמים. זאת אומרת, אז זה לא תורת הגדה שאני מגיע, טוב, אני אגיד ככה, אז אני רומס את כולם בדרך. ואני מבין, הפוך, אני מבין שאנחנו חלק מתפקידים, אז ככל שאתה יותר גבוה בתפקיד, אז האחריות שלך יותר גבוה. שבט לוי, אז כתוב, כן, אז שם היו מתים בזה, וכל מי שנגע בארון, כל אחד, כבר, להפך, יש לו, זה המנוע של הכל, אז תפקיד הוא הלב, אז במילה, התפקיד, האחריות היא הרבה יותר כבדה. דומה לזה אומר במקום בשפת אמת. כל שבטי ישראל שלהם עשה וקשה כל מיעוטה. ואין בקצרה כי השבטים הם התפשטות ישראל, שומעים מגיעים למידות שהתורה נדרשת בהם, בעצם התורה למעלה נעלמה מעיני כל חי. נעלמה מעיני כל חי, כן, התורה השורשית שלה. כן, בכלל, נגיד, התורה שבכתב היא לא שולחן ערוך, אי אפשר לייסר אותה שולחן ערוך, אתה חייב. ולכן אנחנו חייבים את היוגים על מידות שהתורה דרשת בהם כדי להביא מה כתוב פה בתורה. והתורה זה מין, אני יכול להביא אפילו בתורה עצמה, כי הרמב"ן הרי כותב שהתורה קדמה לעולם, אז מה זה התורה הזאת? אפילו התורה ניתנה בסיני, זה... מה ניתנה שם לזה לכם? מה עם כל השיר בהמשך? הרמב"ן כותב שבצד התורה ניתנה מבית שבראשית עד למד של כל ישראל, הכל ברצף אחד של אותיות. יש לזה כל מיני סידורים, אחד הסידורים זה מה שבסוף לאט לאט נכתב לנו. אז אני חושב כלומר יש פה... אז זה התורה, היא תורה אפילו עוד יותר עליונה. אחרי זה התפרטה לספר, לתורה שבכתב שלנו. היהודים ומידות באים לפרש גם את זה, למה שאנחנו יכולים להחזיק אותו, יכולים ליישם אותו. אז זה מה שאומר, התורה עצמה היא נעלמה מעיני כל חי. רק ידי יהודים ושבטים, כן, יהודים ומידות, יהודים ושבטים, אנחנו עושים את אנשי אפרים. הם כלים ומידות לצמצם הערת התורה על ידי יהודים ומידות. מה המידות האלה לעשות? הרי אתה מצמצם, אני אומר, אפילו זה שאתה הייתה רצף אחד של אותיות, עכשיו פרט למילים, אז כבר הגבלת את זה קצת, אתה מצמצם את הדברים, ויש פחות אפשרויות. עכשיו אתה לוקח את המידות, אתה מצמצם עוד יותר את האפשרויות. אבל הצמצום הזה, כן, הוא מה שאפשר לנו להחזיק את זה. כי זה פתאום להכניס את זה למשהו ספור, משהו מדוד, משהו שהוא מוגבל יותר, אז אפשר כבר להחזיק אותו, אפשר להתחבר אליו. כמו שהאבות הם המרכבה, ויעקב עיקר התורה, ככה השבטים י' ג' דרכים המקבלים מהערת התורה. כמו יש פה איזה י' ג' דרכים, י' ג' צינורות כאלה, שאפשר לקבל את אור התורה בכל שוב, כל שבט באופן המיוחד שלו, בדרך המיוחדת שלו, בתפקיד המיוחד שלו. וזהו שאמר, כל אלה, כן, כל אלה שבטיה, כל אלה שאין בהם רק בחינת שבטי ישראל, שהם רק רוחניות, כמו האבות המרכבה העליונה, כוח השבטים, כן, השבטים סמוכים להם. וכל הוא לשון מידה, כמו בכל בשליש, אפר הארץ, גם הוא לשון השתוק, אז הוא אומר, אז הכל זה כאילו בא להגביל את זה כבר, אתה בא כבר והופך את זה למשהו שהוא, אמרנו, מוגבל, משהו שואל לתפוס אותו, אבל יש עוד נקודה בכל, זה ההשתוקקות הזאת, שגם ההשתוקקות לשורש, אני חושב, היא גם יוצרת את החיבור, כן? וגם הוא לשון השתוקקות, כמו קלטה הרוחי, מהידי שהם היו נחשפים ומשתוקקים רק לקבל השפעת האבות, איזה התשוקה מתהווה בחינת צמצום התשוקה. את השתוקקות, וזה אולי הבחינה הזאת של הכל, אפשר לומר, של הכלי, כן? זאת אומרת, כלי לשלוחותך. אם האדם, אם שבט מרגיש שהוא כלי לאיזשהו ייעוד שהקדוש ברוך הוא יצר פה, ויש לו תפקיד שבטי, והוא משתוקק להתחבר לשורש שלו, אז זה יוצא באמת את החיבור הכי חזק. כי אני אומר, כשיש השתוקקות לקבל משהו, אז אתה בעצם כאילו לא מביא משהו את עצמך, אתה רק מביא את התפקיד. כאדם בא, הוא לא מרגיש כלי, אלא הוא מרגיש שהוא עצמו התוכן, אז הרבה יותר קשה לו לקבל. כן, פעם, החוזר של חב"ד אמר פעם, ששאלו אותו איך הוא זכה, ידע לזכור לך את כל הדרשות. רק כל אחד שבא לשיעור לדרשה, אז הוא שומע, והוא כל מה חושב, מה אני חושב על מה שאומרים פה. ואני באתי לשמוע, אין לי לא כלום. אז כשאתה בא כלי לגמרי, אז אתה קולט הכל. יש פה, אבל החידוש שגם אומר שיש י' ג' דרכים לקבל את הערת התורה. וזה לא מחייב שזה רק דרך הלימוד תורה של שבט יהודה, אלא גם זבולון יש לו את הכוח... גם אני רואה, נכון, ממש, ונראה את זה עוד רגע, ממש חזק את הנקודה שאתה אומר. כמו שמעתי, התחיל לי כפן, אני אומר, צערי, מה אני עושה? זה מה שהכלי שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אני הייתי צריך להיות בבית מידש, אבל
לפי זה, כאילו, זה היה התפקיד שלך, זה היה ייעוד שלך, שאתה מפה, שליחות של הקדוש ברוך הוא דווקא לא רוצה אותך שם. דווקא רצה אותך פה. כן. נכון, ממש. אולי גם אפשר להפוך את מה שאמרת על אותיות למשהו יותר מוחשי. נגיד שהאותיות האלה מסמלים את החוקיות בעולם, או את המוסר בעולם. יש כל אחד לפי מעלתו, המוסר שלו, זאת אומרת, יש את הדומם, יש לו כללים בסיסיים, כוח על כבידה ועניינים. יש את החי, של מי תורף את מי, ויש את המדבר, וזה באמת קדם לעולם, זה לא חייב להיות קשור בחומר, החומר מבטא את זה, החומר הוא כלי, אבל יכול להיות שזה באמת קדם. כן. וכל אחד בכלי שלו הוא מפתח, הוא מראה את ה... כמו מראה את ה... ראיתי פה סיפור, אני ראיתי פה על פה אולי, אני אספר לנו שהוא סיפר שאחרי שהרב חלף נפטר, הוא צריך איזה, התייעצות על הישיבה, אז הוא הלך לחזון איש. ומה שהחזון איש לא רוצה לנו פה בהתחלה, להתחמק. אמר לו, אני, אין לי, עכשיו מתייעץ, אני רוצה מה שתגידי אני אעשה. אז סיפר תוך כדי שהחזון איש אמר לו, הקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל כל הדורות בכוחות מנוגדים. הכוחות המנוגדים האלה מאזינים. כמובן שלא דורות אלה, אבל כאילו זה מתחיל ביהודה ויוסף, לא יודע, חסנים מתנגדים, כאילו כל הדורות אפשר לראות כל הזמן כוחות בעם ישראל שהם כוחות מנוגדים, וזה יוצר את הבנייה בעם ישראל. דווקא את החיים הזה, את התזרימה הזאת, דווקא מיצרים את האנרגיה הזאת. אני אומר, אני חושב שיש לי כוחות מנוגדים, אז איך אני יכול להיות אצלך? ואני שייך לתקוף לך, מצליח לך. אז הוא אומר שזה שהוא כאילו, הוא לא אמר, טוב, אני האמת ואתה משהו אחר בכלל, אז אני לא קשור לך. אני אומר, לא, יש פה שני כוחות, שניהם הנהגה אלוקית, כמו שאמרת קודם, שניהם כאילו, שניהם דרכים להעיר את אור התורה. אבל אני, אם אני שייך לדרך אחרת, אז אני לא יכול לתת לך יצאה נכונה לדרך שלך. אז הנקודה הזו שואלת להראות, כן, יש פה דרכים שונות להעיר את אותו אור, את אותה תורה. אבל בדרכים שונות של הקדוש, וככה הקדוש ברוך הוא רוצה, ככה, אם אנחנו קוראים על הציור, אז ככל שיש יותר גוונים, אז הציור יותר עשיר, הוא יותר מיוחד, הוא יותר... שציור אולי הפוך מזה, אבל על הרב אוירבך, שהוא באו אליו איזה הורים של ילד, עם קושי מסוים בחינוך, והוא המליץ להם, לילד שלהם, לרשום אותו לאשלץ. הוא ראה שם משהו, זה לא הציבור, זה לא הכיבור, אבל הוא ראה משהו, זה... אני חושב שזה לא הפוך, אם אתה מבין שזה דרכים להיות לאור, אז האדם הזה, למרות שאולי הראו שלו שייכים לאור אחד, לדרך אחת, הוא שייך לדרך אחרת, אז בואו... אבל זה גם דרך של התורה, אז זה לי בעיה, אני לא מציע אותו החוצה, אני פשוט מעביר אותו לתפקיד אחר. אני אמר לך, חזרני שלא פישו, יכול לקפוץ. אני לא יודעת, אני חושב, מה הכוונה, ולא מה? לא, כאילו, יש פה ימין. לא יודעת, נראה שאפילו בזה יכול להיות שיש איזו בחינה, אני חושב, יש איזו פסקה של הרב באורות התחייה, פרק י"ח, שאנחנו מדברים על הכוחות השונים שמתאבקים במחננו. אז בסוף גם הכוחות האלה הם יוצרים איזשהו איזון מסוים, שנראה לי כוחות רק ש... כעס. זה מתבטא בכעס, זה כוחות אמיתיים. זה הרב גם כותב את זה רונים, שחלק מהתופעת החילון זה תופעת ביקורת, שהיא אמיתית, שהיא... כן, אבל זה נקודה קצת אחרת. יש נקודה, כפות אומר, יש גם תופעה, נקרא לה שלילית, אבל בסוף, התפירה היא לא, זה לא עוד צינור להעיר את האור, אלא זה, אני חושב, זה כלי לזקק יותר את האור. לזקק את האור, נכון. אז יש לזה גם תפקיד. נכון. אז יש לזה גם תפקיד. לא אמרתי כפירה, לא תמיד מלא. לא חייב ללא. כן, אבל, אם נגיד, כאילו, אם כך, שמאל הטהור, שכאילו בא יותר מהכוח אוניברסלי, כוח ה... או לפעמים... בסדר, אז הוא בא להדגיש כל כוחות שיש להם נקודת... שהם כוחות אמיתיים, שבאים להם... לא יודע, בסדר, רק... אולי זה ייתן לצאת דוגמה, אני חושב שהמרב מידן אמר, בסדר, שיש את הרמור, אני יכול להרשות לעצמי לחדש בתלך מה שאני עושה. אבל כשכל מה יצקו לי תלך בגובה העיניים וזה וזה, אז אני יכול להרשות לעצמי, כי... אז אני חושב שזה שהוא בא לדבר על הכוחות המאזנים. בסדר, אז גם בסוף, בימין ושמאל, אני אומר, הנה נלך למקומות שבאים למקומות של תורה, מקומות אמיתיים. אז בוא, תבדי, יש פה שתי פסקאות לך מהרב, שאני חושב שממש מוכרות את זה עכשיו, כשאמרת קודם, מוכרות את זה מאוד
להבין את, את השונות התפקודית, ובמילה איך צריך את היחס בינינו, בין השונים. אז הרב אומר ככה, אני בריאה וחברי בריאה, אני מלאכתי בעיר והוא מלאכתו בשדה, כשם שהוא אינו מתגדר במלאכתי, כך איני, אני, שכות ככה, אני איני נראה לי, מתגדר במלאכתו. אומר הרב ככה, זהו כלל גדול להחזיק לאדם מדרגתו. כי עדיין שאדם יחזיק נכון במדרגה שלו, אני אגיד, בתפקיד שלו, ולא יתבלבל עם התפקיד שלו, אז יש פה נקודה שהיא קריטית. והוא בעומק מוסרו הפנימי בין ברעיון בין המעשה, ולא יביט למה שחברו, שהוא איש מעשי ביותר ממנו, או שתפנתו אחרת ושונה מתנהג באופן אחר. כן, אנחנו דברים על זה, בחינוך ילדים צריך להיזהר מלהשוות. אני אומר, קודם כל אדם על עצמו, תיזהר מלהשוות את עצמך לאחרים. אל תגיד רגע, לי זה טוב או לי זה לא טוב, אז גם לשני. לא, כל אחד יש לו את התכונות שלו, את האופי שלו, את התפקיד שלו, ולכן אין שום מקום להשוואה בכלל בין מה שנכון לך למה שנכון לו. אז הוא אומר ככה, לא לעניין הנוגע לחברו, שיבזה אותו עבור זה, ולא יחשוב עליו רע, ואל יתאר הפסד הרוחני, חברו במעשה ביטחונה היא, שהוא רואה שלפי תכונתו היה אדם מפסיד אותו, וכבר הוא רואה שיש משהו שלא, הוא מזיק מאוד, הוא מפריע לו מאוד, הוא מקשה לו מאוד, הוא עושה לו לא טוב, אז אלה שלא יחשוב שלא עושה אותו, אז גם לשני זה לא טוב, יכול להיות שהוא בשני, זה דווקא דרך שהיא כן הטובה, יכול להיות שהוא בשבילו, אני רוצה לחשוב על זה, דוגמה, לא יודע מה, תפילה ענקית היא מבלבלת אותו, ושיש דווקא להפך, העוצמה הזאת, שכה צריך ישיבה קטנה, משפחתית, ביתית כזאת, ושם הוא צריך ללמוד אותו, והשני דווקא המשפחה, הישיבה הענקית הזאת, שהוא שם נבלע בתוך מאות אנשים, זה נותן את היכולת, כלומר בסוף יש זכות נפשיות אחרות, אז כל אחד, אז אל תחשוב שמה שנכון לך, בהכרח הוא נכון לשני, או מה שנכון לשני, או מה שלך לא נכון, בהכרח הוא גם לא נכון לשני. שיתכן הדבר, כן, אז שהוא רואה שלפי תכונתו, הדבר מפסיד אותו הרבה, והוא משפיל אותו הרבה, והיה משפיל אותו, המערך מוסרו למטה מאוד, אבל כל פעמים היה זה אצלו עוד על שפלות מוסר, אל יחליט שהוא כן בחברו. אם הוא יודע שכשהוא עושה מעשה כזה, זה, אצלו זה נפילה, לא מה שאצל השני זה נפילה. ודווקא אצל השני זה דבר טוב. בדרך כלל הוא צריך לקום ב-4 בבוקר, אם הוא קם פעם ב-7:30, אז הוא חושב שוואלה, אצל השני יכול דווקא לקום ב-7:30, כי הוא עושה עבודות אחר, אז זה נכון וזה טוב, ואולי אפילו מסירות נפש לעשות את זה. אבל לא כל דבר שאצלך, אל תמדוד את השני בעיניים, בכלים שלך, וגם אל תמדוד את עצמך בכלים של השני. שיתכן הדבר, שמה שהיה אצלו עוד, על חיסרון רגש פנימי, או גורם הריסה המוסרית, צריך חברו לפי תכונתו אינו מפסיד, לפי גם כן מתקן. זהו מה שנוגע לחברו. אני אומר, זה דבר, בעיניי, ממש מהפכני, כאילו, בשביתה, אומר, כשאתה מסתכל בשני, אתה אסור לך לחשוב, אני אומר, אפילו דבר שאתה מרגיש אצלך, זה ממש הפסד, זה משפיל, זה גורם לך להשפלה, גורם לך לקלקולים, יכולת שזה שני. אז אתה חושב שבכלל, אל תשפוט אותו לפי הכלים שלך. רואים אותו דבר גם כלפי עצמך, ומה שנוגע לעצמו, שלא יחשוב, כיוון שחברו מתנהג כן והוא חושב עליו טוב, גם הוא יש לי דרכו המורגש כפי פנימיות לבבו, שכל נחוץ הוא לו לשמירה דרך השם הטובה, כי אין הדבר כן, כי קרוב הדבר שמה שחברו מתנהג על פי תומת ליבו ואינו מזיק מאומה. אם הוא יעשה כוחו בזה, אם על פי חיקוי חיצוני, כלומר אם הוא עושה את זה בגלל שורה שהשני עושה ככה, אם זה מה שהמביא אותו לעשות את זה, כתוב, הרבה עשו כי רבי שמעון בר יוחאי, ולא אל תביא אדם, כי הם עשו כה. כן, יש שם ממש להראות שם על הצורך הקושי שם. אם אתה עושה את זה כה, אז חיכוי, זה לא מתאים. אם זה התכונה הנפשית שלך, אתה יודע, התכונתו הנפשית היא ללמוד תורה, לא יודע, להיות איזה אברך, כל החיים לא לעבוד, אז יכול להיות שבשבילו זה מתאים, אבל אם הוא עושה את זה כי כולם עושים את זה, אז זה כבר בעייתי. אז כמו בסוף, אתה צריך להיות עם התכונה הנפשית שלך. ואז תשפוט את עצמך, גם לפני תכונות האחרות של אחיות, וואלה, וואלה, איך הוא מצליח, איך הוא מצליח, ולא יודע מה, ועם הילדים. בסדר, יכול להיות שזה מתאים לך, זה לא מתאים. אז אתה חייב לראות מה מתאים לך, ולא בגלל שהשני עושה, אתה מחכה את השני. אתה בעצם תרבות קרה, שתחרויות. שאתה, כן, נכון. כן, יותר מזה, הוא אומר, אם הוא ינסה כוחו באותו דבר שאצל השני, הוא מתקן אותו. לא על פי תכונתו הפנימית, כי אם על פי חיקוי חיצוני, לא. יפסיד הדבר הרבה מאוד, או לא יפסיד הדבר הרבה מאוד, כלומר הדבר הזה בשבילו הוא יכול להיות ממש נזק. זה שאני כמעט צרפות לסופו, יש עניין
שאתה רואה משהו טוב בשני לשאוף להגיע לזה. אבל אם אתה סופר ואתה תנסה לכתוב כמו סופר אחר, אז זה לא יצא לך טוב כמו המקור. לא כמו המקור, אבל יכול להיות שאתה תוציא טוב מעצמך. אולי הם לא נגד התחרות, הוא נגד החיקוי. חיקוי כחיקוי, אוקיי, חיקוי כהתחברות לעניין. וכל הרב כותב באחד המקומות, שעתידה קינה סופרים שתסרח. רואים, זה בא מתוך הקינה, אז יש איזה שלילה הרבה. אז השורש הוא לא טוב. זה כמו בן אדם שרואה שהשני רץ, ואז זה מדרבן אותו לרוץ, או כמו... שניהם רצים, זה לא משנה. אבל הוא רואה איזה משהו טוב בשני, הוא אומר, אני רוצה גם. אתה רואה מישהו שעושה הליכה כל יום, והוא רואה מישהו שרץ, הוא מקנה בו שהוא יכול לרוץ, ואז הוא רץ, זה לא טוב. ואז הוא מתחיל לרוץ עכשיו 5 קילומטר, לא מתאים לו, זה שווה לך אחרי שבועיים. כאילו, זה לא מתאים לך. זה לא מתאים, עכשיו תרוץ אחרי... טוב, אל תגור. זה לא מתאים שלא. יותר תסכם מתרוץ. באמת הנקודה הזאת, אם אתה עושה את זה רק בתוך... אנחנו מאוד משפטים גם היום, אנחנו, אני חושב, בכל המערכת החינוך, בכל זה, לאמץ את התחרות. אבל זה ברור שיש בזה המון נזקים. אנחנו ישיינו קטנים, היה לנו קושי. מצד אחד, גם עכשיו כהורים, לפעמים אתה רואה ילד שעושה משהו חיובי, אתה אומר לבן שלך, אתה רואה, תעשה כמו, ואחרי זה הילד הזה אומר, אבל גם לא אנשים. אז אני כמו או לא כמו? אני כמו או עד הסף. פה הנקודה הזאת שאנחנו, ההשוואה הזאת, והחקירנות הזאת, והתחרותיות הזאת, בסוף יש בה משהו שהוא לא בריא. נכון, נכון, נכון. אז זה נקודה. אני ההורים אמרו לו להגיע בשבע בערב הבית. אנחנו לא אותו דבר, אני יכול לבוא ב8. נכון. ולכן בסוף כל אחד יש לו את המבנה אישיות שלו ואת כל זה. אבל אם זה בא מתוכו, זה מה שמתאים לו. אבל אנחנו כל מיני עסוקים בהשוואות, בתחרות וזה, ובחקיינות, אז אנחנו מפסידים, אז אנחנו מפסידים את עצמו. וזה שום, אז אנחנו מבדים את התכונות המיוחדות לנו, ואת התפקידים המיוחדים לנו, אז אנחנו מאבדים. אם אתה אומר, לא, כל אחד יש לו תפקיד שלו, וממילא התכונות שלו מתאימות לתפקיד שלו, אז ממילא יש שונות. אנחנו, הייתי אומר, מקדשים את השונות. אומרים להפך, השונות יש בה משהו מאוד מבורך. איש כברכתו ברך אותם. כל אחד מתחבר לשורש המיוחד שלו. אתה אומר את זה עכשיו עוד יותר חריף. אני אומר פה, עוד יותר חריף, זה פסקה, היא מטלטלת קצת, היא פסקה מאוד מאוד חריפה, הפסקה הבאה. הוא אומר ככה, על פי רוב, אין מתקבצים איש אחד כישרונות רבים. ורוד יסוד אחר, הוא כותב את זה דבר גם על העמים. הוא אומר גם בעמים, כי כל העם יש לה איזו תכונה ייחודית, תאובה שלו, וזה מה שמחייב את העמים להיות בשיתוף פעולה, כדי בסוף לקבל את הכישרונות מכולם. אז הוא אומר, גם אדם, אין אדם כן, הוא היה פירוק, הוא יכול להיות אנשים יחידי סגולה שבאמת הם מצליחים להיות, להכיל את כל הכוחות, אבל ברוב המקרים זה לא יוצא לאדם, אותו אדם מציע כל הכישונות. לפי מוגל אותם כוחות שעליהם הכישונות בנויים, הם כסותרים ודוחקים זה את זה, והאדם הוא מוגבל בכוחות נפשו. ובסוף יש כוח מסוים, לא יודע, כוח לאומי, הוא כוח לא להיות גם וגם, אדם, כן, אדם הוא לא יכול גם... שר הרווחה וגם שר הביטחון, לא יודע, כי בסוף כל אחד יש לו, הוא מושך את השמיכה למצד שלו, זה לא אפשר להיות ביחד, זה מאוד קשה, כן, הוא להיות שר הרווחה ושר האוצר, כאילו זה כמעט דברים מנוגדים ביניהם, אז צריך לעשות איזה מישהו שדע לתכלל את הכל, אבל אדם, לכן אדם בתוך הנפש שלו להחזיק את כל הכוחות הכישונות, זה מאוד קשה. כן, הרב כותב לגבי התפארת, זאת אומרת, התורה אומר שהתורה בגדול, היא נותנת לנו את האיזונים בכל כוחות הנפש. כי באמת כוחות הנפש יש בהם איזושהי סתירה פנימית. כן, כמו שברוב, מי שהוא בעל זיכרון גדול, הם חופה בבום, כן, זה אחד שהוא בעיק גדול, ואחד שהוא מאוד מעמיק ומעיין, אז זה אנשים שונים, כן, יש סיני ויש פערים, רוב הפעמים זה לא אותו אדם, זה יהיו אנשים שונים, אני מדלג קצת, בסדר? כך מזדמן בנהוג שבעולם, שמישהו נוטה בטבעו לעבודת השם במצוות שבין אדם למקום, איננו כל כך נוטה להיות בטבעו מזורז בעניינים שבין אדם לחברו. הוא אומר, אדם שהוא חזק בבין אדם למקום, באופן טבעי הוא יהיה חלש בין אדם לחברו. זה אני לא יודע, אדם תלצלת ממש, אבל צריך את זה עד הסוף. ולהפך, נמצא מזורזים בענייני הטבע בדברים שבין אדם לחברו, ובינם בטבעו נוטים כל כך נוטות בין אדם למקום. לא כדאי אז להוריד קצת משם כדי שזה... השאלה אם אתה יכול לאזן, זה משהו באופי. הוא אומר קודם כל, זה כוחות נפש. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי לפעמים אתה אומר...
כאילו, אתה רואה לבן אדם, אתה רואה כאילו, רגע, רגע, זה הוא איש חסד מדהים, אתה רגע, אז למה זה לא מחובר לתורה? לא, זה לא, לא, אני למדתי את זה ככה. אתן לך דוגמה, זה נגיד שיש אדם שהוא בציבור החרדי, בכל האצולה וכל העניינים האלה, ושהוא נכנס לבית כנסת, שהוא לא מצליח להתרכז בתפילה, זאת אומרת, יש לו היפראקטיביות כזאת, שאתה... כן, בזה נקודה. לא, הוא לא אדם שהוא כופר, ברור שלא, לא, אני מסכים. אבל כלומר, הכוח שלו דם תאהבו, שוב, הבן אדם אחר הוא אחרי זה בזה, הוא יהיה מאוד מאוד חזק בו, והתפילה, הלימוד תורה שם, הוא יהיה חלש. הם מנגידים את זה, גם לפעמים הקפדה על המצוות האלוקיות, כלומר, המצוות שהם לא בן אדם אחר הוא, שם הוא חלש. למה אתה מגדיר כאילו בן אדם המקום? אם לעצות חסד, זה בן אדם אחר הוא, אני חושב שהרב כן מגדיר את זה. ברור שהכל בן ובפחד לפי התאים... נכון, אבל ועדיין אני חושב שהרב אומר, אבל עדיין יש מקום בנפש אחר קצת. זאת אומרת, בסוף גם אדם, אני אגיד, גם אדם שהוא בעצול, הוא עושה את הכל משום שמיים, הוא כל פעם אומר לשם ייחוד לפני שהוא עולה על האופנוע, והוא באמת עושה, באמת, לא בציניות, הוא עושה את זה באמת. ועדיין לא קשה להתפלל. כן. כי בסוף, גם חדם, חלקי בן אדם למקום, אדם לחברו. יש בסוף, זאת אומרת, זה כוחות נפש אחרים. ראינו שהגיע טבע כמוך נפשי שמזדרז, טוב, אני מדלג על זה קצת בסדר, על כן, בוא נטיות רגשי קודש, על פי הוא מדבר קצת להשוואה בין אדם שהוא אדם שירי יותר לאדם שהוא יותר מעשי, הוא אומר על כן מי שיש בו נטיות רגשי קודש, הוא מדבר על המקום יותר, על פי רוב יהיה נותן למידת יראת שמיים הרגילה, אומנם כישונו המעשי לא כל כך חד, על פי רוב, כן מבינים מעשיים שאין כוח השירה פועל עליהם, לא יהיה נמשך כי אם בכבדות. ולהפוך מישהו נוח להסתכל בטוב כישרון מעשה והטבת הבריאות, לא כל כך מוכשר לשיריות, כי ניחק בטבעו בבדת השם בתחילת הציור. כלומר, בגלל שהחנים את זה, שהבן על המקום הוא משהו שירי יותר, רוחני יותר, אז אם הוא אדם רוחני, אז הוא מתחבר מאוד חזק לתפילה ולתפילים, זה מחבר, כי הוא חובה מאוד לשם. האדם השני מרגיש קצת בזבוז שם, כי הוא מכיר לנו כמה זמן אני יכול, אני עכשיו יכול לעשות עוד שלושה גמחים להרגיד להזיז, זו חבל הזמן שאני... אני מפרל ככה, כאילו, אני באמת שם באמצע בטלפון להורות, תעשה כבר, הוא משמיים, אבל כל אחד מקום אחר, והרב אומר, וזוהי הצורה, הצרה, נמצאת בעולם שכל מפוזרים מתנגדים. כבר בסוף, השאלה שכל אחד שכאלה שאומר, כאילו, וואלה, בן אדם זה, איפה הוא, למה הוא נושרת בצבא, או למה הוא לא לומד תורה, כל אחד הוא מסתכל על השני, וכאילו, יש לו המון ביקורת עליו, כי הם כוחות מנוגדים, כוחות מתנגדים אחד לשני. השאלה מה עשית, אבל אם אדם יש לו עניין להשלים את עצמו, בצד השני שהוא פחות חזק, או שיש עניין את זה... זה בדיוק כשהרב קרא את זה, אז אני בדיוק חשבתי שיש פה באמת סוג של מחלוקת מול הרמב״ם, שאומר על דרך האמצע. ששם הוא אומר, אם יש לך נטייה לכיוון אחד, אז תשקיע קצת לכיוון השני כדי לאזן, ותהיה מאוזן בכל החיים שלך. ופה הוא אומר, לא, דווקא אם יש לך כישרון, תפתח אותו. אל תהיה חריקה בצד שני. אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, הקף שלי הוא כזה, אני בתפילה מגיע את חמש דקות ועודך. אבל זה לא, אני לא חושב שזה עבודת השם. הרב קוק לא היה על זה. דבר. מצד שני, הרב אמר קודם, איך אתה מסתכל על השני, איך אתה מסתכל על עצמך, ומה אתה משווה, ומה אתה מחכה, תבין, תהיה אתה עצמך פה, תהיה אמיתי עם עצמך. אם אתה מרגיש שזה המקום שלך, תעשו אותו הכי טוב שאתה יכול. שוב, מה שאתה מחויב בצד השני, זה גם עוזר לך לשמירה לאיזה איזון פנימי שלך, אמרת קודם, התפרד נותן תורה, תורה יודעת לאזל בינינו. אבל אם אני אומר לך ומקרא את הפסקה הבאה, את השורה הבאה, אומר, זאת הצרה כי זה נמצא מפוזר, אבל הרב אומר, אבל דרך האמת, שהיא דרך השם, צריך להיות שכל אחד יחזיק בכישרונו, ויכבד כישרון חברו, באופן שירצה בכל לב להיות משפיע על חברו, וגם מושפע ממנו בכל דרך הטוב. ואם אני מבין בסוף, שמה, אז אנחנו עם אחד, אנחנו גוף אחד. אז מה זה משפיע? מה? זה משפיע. אני חושב שזה נותן שפע, ואני חושב שזה גם נותן קצת איזון, כי אני חושב מה שמעתי על הרב מידן, בסוף אתה מגיע לתפילה, ואתה מתפעיל עם אותם אנשים שהם
חזקים מאוד בתפילה, ואתה בא עם החסד שלך, אז גם אתה מושפע קצת, התפילה שלך נהיית יותר טוב מאשר הייתה מתפלל רק עכשיו באמצע, לא יודע מה, אתה באמצע הגמר, חוצר לגלל איזה תפילה, וזה נראה כמו... בסדר, ולהפך, כמו אם אתה אדם שכל מיני שקוע בתורה ובלימוד בזה, ופתאום הוא בחבורה שעושים איזה קמפיין או איזה גמח או איזה משהו, והוא שמה, אז גם אם זה לא תכונת הלב, אבל זה משפיע גם עליו קצת, כלומר, יש מה, אני חושב שני מבט, מבט אחד, אנחנו גוף אחד, אז בגוף אחד, מה? בדיוק, אז יש פה שני דברים, אז דבר אחד זה לדעת לכבד כל אחד את השני, ולהבין שכל אחד יש לו תפקיד משמעותי בגוף האחד שלנו, והוא מזין אותו והוא משפיע, מביא שפע, את השפע שמתאים לו, קצת שני, אני חושב שיש פה גם איזושהי השפעה מאזנת קצת. פה הבאתי לסיום, אני, תראו, כמעט הזכרתי את זה בשבת בשיעור, שהרב כותב על הסבלנות, גם הסבלנות על העיונים והדעות שהן שונות מדעותיו, בדין והלכה וגם בעיונים מוסריים, לקיים האמת והשלום מהאבו. ולאות הסבלנות נעשית קנויית את עמדי חכמים, רק בעוסקם בתורה בחבורה מתרגלים בדעות שונות. רואים שדווקא מכל הדעות של החכמים השונים באורחות התורה והעירה, תצא הדרך הישרה והברורה. אם אתה חי באיזו קיצוניות אחת ואתה בלי הכוחות האחרים, אז אתה עלול להגע גם מיבוטים. זה יהיה חסד עד הסוף, אבל הוא עלול להיות מעוות. אותו עד הסוף, זה... כבר בסוף, גם הכיבוד ההדדי הזה, הוא גם ייצר איזשהו איזון פנימי. וזה, אני חושב שזה דבר מאוד, קצת זה תפיסה. אני יכול להגיד במבט שלי, אני אומר, גם לבוא ליישוב כמו נטע, כמו לבוא ליישוב, שאתה אומר, אני יושב יישוב שיש בו מהכל, אני בדיוק מדבר שבוע עם איזה רב יישוב אחר. לא צריך יישוב, זה מורכב, כי זה באמת, הקשת היא, יגידו שטוב מה זה, המילד הוא צר מאוד, אבל יחסית בתוך חישובים, בסימן שלנו, יש מילד יותר רחב. אבל אתה אומר כן, כי זה יוצר איזשהו איזון הרבה יותר שלם. וזה מה שרשוב, זה מה שהרב אומר. נכון, זה יוצר צרה, זה יוצר קושי. אבל זאת דרך האם... זה לא אותו דבר בזוגיות, מה שאמרנו קודם. כלומר, איש ואישה, זה יכול כל אחד עם הכוחות שלו ועם השונות שלו, ואתה יודע אבל לייצר את החיבור הזה האמיתי, אז אתה יוצר פה משהו שהוא הרבה יותר נכון, הוא הרבה יותר שלם. אני חושב שזה מה שהרב אומר פה, שבסוף זאת דרך האמת. דרך האמת היא כן להכין את הניגודים ולכבד את הניגודים, אבל להיות ביחד. אני רק סיימתי פה, לעשות כזה, מעבר. אפשר להגיד שגם במציאות הראשונית יותר, זה מאוד מתכבד ומאוד נכון. אם הייתי עכשיו מקים מפעל אידיאלי, אז הייתי שם את ההוא שיש לו נטייה לניהול כמנהל, ההוא שיש לו נטייה להיות כאומן, ולא הייתי מחליף ביניהם כי אני רוצה לייעזר. נכון. אם אתה יודע, בקיבוץ, אתה עכשיו טוב, עכשיו מחליפים זה, אז לוקחים טעות. עשה במדבח, איזה סופר, שישה שירים, אני יודע מה, איך האוכל נראה. כן, בדיוק ככה. אז אגב, בסוף, הרב אומר, זה בעצם העניין של שבת, וזה העניין של שמיטה. השבת אמרנו שהיא הבאה והמחלת, הרז עד אחד, שיודע לראות איך הכל מתאחד לאיזה גוף אחד, לאיזה נשמה אחת, כל באחד, אומר השמיטה, הוא מביא שהשפת אמת שהמצוות לא תונוי של תחיל, צמודה לעניין השמיטה. אבל העונה הזה קשור בכל זאת קשור לשמיטה. אבל זה אותו יסוד, בסוף העונה, אם אני מרגיש אחד, אז אני לא מונה את השני, שזה העניין של השמיטה, הוא ממש פצל ככה, עיניים מאוד חזק בסוף, רק אותו אולי, ולכן חרב המקדש על ידי שנאת חינם, ועל ידי ביטול שמיטים ויולות. וזה אותו יסוד. כי הכל עניין אחד. כתוב שבגלל כל הגבולות בגלל השמיטה. הוא אומר, וגם בגלל שנאת חינם, זה בדיוק אותו יסוד. כלומר, כל העניין של השמיטה, שבא לגרום לנו להרגיש אחד, זה בדיוק הנקודה הזאת. כשאתה מרגיש אחד, אתה מנסה לכבד אחד את השני, ולראות איך אנחנו בעצם ניזונים ומשפעים ומשפיעים אחד מהשני. שנזכה.